خلاص كمان مش تفضل زوزو. מה מצב הבוכננה? מה עברת עכשיו עם סטימצקי? לא, נתנו לי לעבור. הוצא עליה איזה טרמפ? יש מקום אצלי. איתכם בחיים לא. אופס! מה יש לך, מה, אתה מטומטם? עכשיו יהיה פחות כבד. חבורה של מפגרים. -4 כפול סוגריים -6 פלוס X שווה. ענת, תחזי בבקשה את הפלאפון. זה לא פלאפון, זה מחשבון. תשמעו, די, מספיק. אל תפריע לו, מספיק אמרתי, די. אוקיי, אנחנו עוברים לתרגיל הבא. דוד, 0.50 שווה עשרוני שווה למה ושווה רגיל? בערך 50? היי. סדר פעולות חשבון, אתה זוכר? כן. אוקיי, בוא ננסה. 8 כפול 5 לחלק ל4, לכמה זה שווה? דוד, תקשיב, 8 כפול 5 לחלק ל4. מה את רוצה ממני כאילו אני תלמיד היחיד בכיתה? אני רוצה לעזור לך, דוד, אני רוצה שתצליח במבחן. להרים יד מי שיודע את התשובה. קדימה. 10. 10, יפה מאוד. 10 זאת התשובה. דוד, אתה נשאר בכיתה, בבקשה, אני רוצה לדבר איתך על משהו. משה, צא בבקשה. דוד, בוא, אני רוצה לדבר איתך רגע. רציתי לדבר איתך על המצב שלך בחשבון. יש לנו מבחן עוד 4 ימים, ואתה לא יודע את החומר. זה המורה, אני רוצה שאני אלמד. אתה חייב, כי אם אתה נכשל במבחן הזה, אתה לא תוכל לעלות כיתה בשנה הבאה. אתה חייב לעשות הכל בשביל להצליח במבחן. טוב. זה ברור? כן. קדימה, אתה יכול לצאת להפסקה. אז מה קורה? מה, את לא מדברת איתי? טוב, מה את רוצה ממני? זה לא אני הצקתי לך, זה יסמו הציק לך. בסדר, שמענו עליך. צריכה עזרה? לא, אני מסתדרת. תגידי, למדת כבר למבחן? מה אתה פתאום כזה נחמד עליי? פשוט חשבתי שיש את המבחן הזה, אני קצת תקוע. חשבתי שאולי תוכלי לעזור לי. את טובה בלימודים. מה? למה שאני אעזור לך? אני גם אעזור לך במה שאת רוצה, נשבע. אני אתלי לך אפילו את הכביסה, וקחי את האופניים שלי חופשי. פשוט... ישאירו אותי כיתה בסוף. מגיע לך. מה קורה? בסדר. שמע, אני מוכנה לעזור לך ללמוד למבחן, אבל בתנאי אחד. תעזרי, אני אעשה מה שאת רוצה. אבל אסור לך לספר לאף אחד. ספר מה? אני מוכנה לעזור לך ללמוד למבחן,
היא מתלמדת לרכוב על אופניים בלי שאף אחד ידע. לרכוב על אופניים. אז מה, אתה לא יודע חשבון? שימי כבר את הרגליים בפדלים. לא רוצה, אני איתך. כמה זה 4x ועוד 3x? מה זה X? היא יציבה. אני מנסה. 5 בחזקת 2. לא יודע. אתה רואה שזה נופל? אבל אני תופס. חצי וחצי? שני. יופי. רגע, הצלחתי. 5 שמיניות פחות 2 שמיניות שווה 3. יפה, 3 שמיניות. רבע לחלק ל2 שווה? 2 בחזקת 2. 4, יפה. 3 בחזקת 2. איך אני בחזק? נא להפוך את הדפים בבקשה בהצלחה. יש בשכונה, הכל קורה לטובה. אנה נסעת מול חיפה. ברוך השם. למה? ככה סתם זאת כלכלה. למה? מה יש לך? לא יודעת. מה קורה? בסדר, מה נשמע? אתי, כן. קיבלתי 75 במבחן. מה, רק 75? מה רק? זה הציון הכי גבוה שקיבלתי בחיים שלי. למה? אז זה בשבילך. מה, באמת? כן. איזה יפות הם, איפה הם? אבל יש מאשדוד שיש לו חנות יד שנייה, עזרתי לו, הביא לי. תודה. בואי תנסי. יאללה. היו גדולות מדי. ביי, פנינה. ביי. נו. קצת מעולה. היה לי מורה מעולה. ומה עוד? קנית את כל החנות, אני רואה. למה פה החנות? היה ריקות. וכמה שקיות. כי זה נראה הרבה ממש. בואו, ילדה, בואי מהר. תעצרי. מה? דוד! בואו. מה אני אומר לך? מאיפה זה? מאיפה האופניים האלה? נתנו לי את זה, סליחה. נתנו לך את זה? כן. את גנבת, את יודעת? זה של חברה שלי מלפני שבוע. כבר גנבת את זה מהבית? מה זה? כל הדברים שלך פה. זה לא שנתנו לי את זה, את גנבת וגם שקרנית, אני מבינה? תתביישי לך. דוד, עוף מפה. מה את רוצה ממני? זה איש הדפוק הזה. אני ויסמן כסח אותה, אנחנו יודעים מזה. אחד גזען חושב שכל הטפים גנבים. למה, אתם לא גנבים, אה? מאיפה הסעתם את האופניים האלה? מחנות של דוד של איסמאו? כן. אפילו דעה אין לך של עצמך. סתם בזבזת עליך זמן, כאילו בכלא צריך לדעת חשבון. יואו, רבקה, את לא מבינה איזה בלגן, תפסו את אתי. אין מצב שזה לא נכון מה שאתי עשתה, נגעתם, לקחו איתי. אני לא מאמינה לילדה הזאת, היא לא כזאת. היא כן כזאת, הנה, דוד! מה שמעתי אתי במעצר בית? סתם מדברות שטויות. איזה שטות, היא כן כזאת. אני לא מאמינה לה, איזה למה הוא טירוף. ברח? למה הוא ברח? זה לא קשור. הנה, יש. היא לא כזאת. עלק, היא נתפסה על אופניים. כן, בדיוק. תכניב איתי את זה. כן, דוד הביא לך, את האופניים, ואז היא נתפסה. עלק, ידעת שזה הגנוב, אין מצב שהוא קונה את זה. דוד, איפה? דוד, מה קורה? בוא, דוד! מה שמעתי? מה שמעתי? תפסו אותך עם אתי, זה, האופניים, זה. מה מצחיק? מצחיק, זה. אתה מבאס עכשיו בגלל האופניים? אל תדאג, אחי, שיבו למה שיש כמה זוגות ברקף נשיג לך ולאתי, איזה צבע אבד. ירוק, צהוב, סגול, ורוד, מה? לא נמאס לך לגנוב? לא נמאס לך מהשטויות האלה? למה יש לך כסף לאופניים? מה אתה מבלבל את המוח?
עלייה והורדה. מה עשית אותי איזה פועל? קניות. אין לי אופניים. אז מה אם אין לך אופניים? ברגל, מה משנה? קניות ו5 ספונג'ה.